בישראל נעשים כ-35,000 טיפולי פוריות בשנה. במרכז התוכנית נדבר על נושא רגיש זה ועל האפשרויות והחידושים הקיימים בתחום ההפריה המלאכותית. וגם לשוחח איתכם הצופים על שאלות ונושאים שמטרידים אתכם. אני מזכיר לכם את כתובתנו, חיים בריא, אולפני הרצליה, הקסם 12 הרצליה. אנחנו מחכים לשאלות ולהערות שלכם. יש לנו גם מספר פאקס, 077-350-1076, וגם אימייל, חיים בריאים, כרוכית, nana10.com, ואתם מוזמנים לכתוב לנו. בואו ונתחיל. שלום לאורחת הראשונה שלי, פרופסור מרתה דירנפלד, מנהלת היחידה לפריון והפריה חוץ גופית במרכז הרפואי כרמל. אז מתי אנחנו מגדירים זוג כזוג לא פורה, או זוג, בואי נקרא לזה אחרת, שיש לו בעיה או עיכוב בפוריות? לפי הספר שלנו, זוג שמנסה להירות במשך שנה ולא מצליח להירות, מוגדר כזוג איפורי. אבל הספר והחיים הם שונים. אין סבלנות כשמחליטים. א', אין סבלנות, אבל ב', כתוצאה מטכנולוגיות חדשניות שהתפתחו בעשור ובשני העשורים האחרונים, מקרים כמו למשל שיש לגבר אפס זרע. אין לו מה לחכות שנה. בוודאי. אז ההגדרה הזו היא הגדרה לפי הספר זוג, זוג פורה, אבל עדיין זוג שמעוניין להיכנס להיריון. יש מקום שהוא יכול, יש מקום לברר את מצב הפוריות שלו, ובמיוחד לאור העובדה שנשים היום הן דוחות את גיל הפוריות שלהם. הילד הראשון נולד בממוצע בגיל הרבה יותר מבוגר היום מאשר לפני 10-20 שנה. כך שיש בהחלט טעם לזוג, הרבה פעמים דוחים את הפוריות, חיים הרבה שנים יחד, גומרים תואר ראשון, תואר שני. כן, נעשה קודם קריירה ושנגמור את הקריירה. ואז מגיעים למצב שבהחלט הנושא הזה של שנה, קיום יחסי מין ללא ילדים, אי פריון, הוא לא מתאים גם באופן אינדיבידואלי לזוגות, סובייקטיבית, וגם אובייקטיבית לאור חידושים ברפואה, שבעבר אם היה לגבר אפס זרע, אז היינו דוחים את הבשורה בשנה. היום יש מה לעשות. אוקיי, אז בואי נגיד, איזה סוגים של בעיות קיימות בתחום הפוריות? הסיבות לאי כניסה להיריון. אמרת לנו מקרה אחד, אפס זרע, אבל את לא תוכלי לפרוס את כל הבעיות, אבל מה בקורות הבעיות השכיחות יותר? בעיקרון אני קוראת לזה השילוש. צריך זרע, צריך ביצה, צריך שהם ייפגשו. ואחר כך הם צריכים להשתרש, העובר צריך להשתרש ברחם. אז דבר ראשון, כמובן, הבדיקה הכי פשוטה, שלפעמים דוחים אותה הרבה זמן, זה בדיקת זרע. כי בדרך כלל אצל גברים, אצלנו אין בעיות. כן. וגם בקרב חלק מהאוכלוסייה הדתית, אסור לתת זרע רק אחרי שנתיים של ניסיון. במשך השנתיים האלה מותר לעשות לאישה איזה בדיקות שרוצים, גם פולשניות. אבל בסופו של דבר, אצלה יכול להיות הכל תקין, אבל עוד אין לנו בדיקת זרע, והזרע יכול להיות מאוד נמוך. וזה בזבוז של שנתיים. הרבה פעמים זה קורה לצערי. אז הדבר ראשון, זרע זה בדיקה ממש לא פולשנית. ואחר כך בודקים בכמה שאלות אפשר לדעת אם האישה מבייצת. לא צריך כמעט בדיקות, אבל פשוט כמה שאלות ממוקדות, כיוון שאנחנו יודעים שהמחזור הסדיר הוא מראה לביוץ סדיר. אני כבר מלמדת אותך את המקצוע. והצלע השלישית זה הנושא של המפגש, של הזרע הביצית, שזה בחצוצרות, זה בתוך הגוף. אנחנו לא יודעים מה קורה למקום המפגש, אבל הרבה פעמים, גם כתוצאה מאנמנזה, מתשאול של האישה, אנחנו יכולים לשער שאולי יש איזושהי בעיה בחצוצרות. איך אפשר לדעת כשיש בעיה בחצוצרות, שיש סתימה או חסימה בחצוצרות, ולכן אין מעבר של הזרע מהנרתיק לרחם ומהרחם לשחלה? השיטה המקובלת זה צילום רחם. מכניסים חומר ניגוד לתוך הרחם, ותחת שיקוף רואים איך שהחומר עובר דרך שתי החצוצרות ומתפזר לחלל הבטן. אבל הרבה פעמים אנחנו יודעים את זה, יודעים שמניחים כיוון שזו בדיקה הכי פולשנית מכל הבדיקות שהזכרתי, הרבה פעמים אנחנו יודעים כתוצאה מהתשאול. כי אם אנחנו רואים שהזוג חי ביחד, והזרע שלו ממש נפלא בבדיקות חוזרות, בתחום תקין, והביוץ של האישה מאוד סדיר, והיום נשים גם בודקות באופן עצמי, יש קיטים בבית מרקחת, ולאורך זמן יש להם תזמון טוב ואין בעיה ביחסי מין, אנחנו תמיד מניחים שזה באמת בעיה בחצוצרה. או אם היא עברה אפנדיציט, או היא עברה איזושהי דלקת באגן, אז זה הרבה פעמים רומז לנו.
בעוד שאם מדובר בזוג מאוד מאוד צעיר, ואנחנו רואים על פניו שהאישה אין לה שום סיפור, ולגבר יש ספירת זרע מאוד מאוד חלשה, אז בוודאי לא נעשה לה בדיקה פולשנית, אלא קודם כל לטפל בגבר או בבעיה של הזרע. אז בעיקרון, האי-פוריות מורכבת מסיבה של האישה, סיבה של הגבר. וסיבה של... וקומביין, זאת אומרת, צירוף של שניהם, ויש איזה 10% מהזוגות שהם מוגדרים, בדרך כלל זה הכי מעצבן את הזוגות. זה 10% מהזוגות הם מוגדרים כי אי-פוריות מסיבה בלתי מוסבר. Unexplained infertility. כמה מצב רגשי, נפשי, משפיע על כך שאין קליטה של הביצה והזרע ביחד? אתה לא כל כך תאהב את התשובה שלי, בגלל שאני יודעת שאתה מאוד מודע לגוף ונפש, וגם אני. כן. אני חושבת שגוף ונפש זה דברים מאוד חשובים וקשורים. זאת שאלה שגם המאזינים שלי שואלים תמיד. הפריון, מבחינה אבולוציונית, ההשרשה זה אירוע מאוד אלים. למרות שהוא נדיר, כן. הוא מאוד אלים. ואני לא חושבת שגורמים חיצוניים יכולים להשפיע דרמטית על הדברים האלה. אני נותנת תמיד לדוגמה למטופלות שלי, נשים באפריקה, הן ברעב, הן נאנסות, הן במצוקה נוראית, ולאו דווקא באפריקה, הן בתת-תזונה, והן לא נכנסות להיריון. אני חושבת שהנושא של ריפרודקשן, רבייה, מבחינה אבולוציונית זה משהו מאוד חזק. אבל זה לא אומר שהאישה לא צריכה להיות רגועה, ושעצם העובדה שתהיה רגועה יאפשר לה טיפול בצורה יותר מסודרת. כשצריך טיפולי הפריה במבחנה, הסטרס יכול לגרום לאישה להפסיק לגמרי את הטיפולים, ואז היא באמת יהיה לה קשה להירות. אז יש בהחלט אפקט בלתי ישיר ובלתי ישיר של מצב נפשי על מהלך הטיפולים, על הרצון לטפל, אבל לא על ההצלחה. אני אישית, ואת יודעת את זה, מאמין מאוד בגוף ונפש. אני יודע שאם מישהי לא צריכה להיכנס להיריון ומקבלת ברכה של רב, והברכה מרגיעה אותה, אז היא נכנסת להיריון. אנחנו מכירים, ואת ודאי מכירה יותר ממני, נשים שמנסות ומנסות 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 ולא מצליחות, מאמצות ילד, החרדה שלהם והמתח יורד, ואחרי שנה באופן ספונטני, בלי טיפולים, בלי IVF, בלי הפריות, בלי הזרעות, היא נכנסת להיריון. כלומר, אבל את יודעת, זה דבר שאי אפשר כמובן להוכיח אותו, אבל תמיד טוב יותר להיות רגוע. כשאירוע סטטיסטי הוא נדיר, כן. יש לנו איזושהי נטייה טבעית לשייך אותו למשהו שקשור לזה. היה פעם כיסא בסופרמרקט בראשון לציון. ואנשים היו נוסעות לשבת על הכיסא הזה. ותמיד היו כמה שנכנסות להיריון. כן, אוקיי. עכשיו, יש לנו כמה אפשרויות, נכון? מה ההבדל בין הפריה תוך חוץ גופית לבין הזרעה ולבין מה עושים עם שיפור זרע? תהיה לנו כמה נקודות על כל דבר. היום יש לנו איזשהו תרשים זרימה. ברגע שעושים את ההבחון, יש איזשהו תרשים זרימה מסוים. ובתרשים זרימה הזה כמובן שאם יש בעיה של ביוץ מטפלים בביוץ, אם יש בעיה של זרע מטפלים בזרע, ואם החצוצרה סתומה הולכים ישר למסלול של הפריה במבחנה, כי עוקפים אותה. הניתוחים המורכבים... רק נגיד, תסבירי לנו למה הפריה במבחנה... המפגש, הרנדבו בין הזרע והביצית מתרחש בתוך החצוצרה, שזה מין צינורית קטנה שמחוברת משני הצדדים של הרחם. וכשהזרע מגיע דרך הנרתיק, הוא נכנס לתוך הרחם, והוא שוחה לעבר שתי החצוצרות, שבקצה של החצוצרה היא נראית כמו איזושהי מין מניפה כזאת, כמו חצוצרה, והיא עושה תנועות כאלה, כמו האצבעות שלי, ותופסת את הביצית. והביצית והזרע נפגשים בתוך החצוצרה, ורק 5-6 ימים לאחר המפגש, זה יגיע לתוך הרחם. זה ינדוד לאט לאט הרחם. הם מתאחדים וחוזרים חזרה לרחם. ולכן כשהחצוצרה סתומה, בקצה שקרוב לרחם או בקצה שרחוק מהרחם, אז הזרע והביצית לא יכולים להיפגש, קוראים לזה פקטור מכני. אז במידה ואנחנו מאבחנים פקטור מכני, אז אנחנו ישר הולכים ועוקפים את החצוצרה, כמו מעקף, אנחנו לוקחים את הזרע והביצית, מחברים אותם במבחנה. בואי צעד אחורה, איך אתם לוקחים את הביצית? מהי שאיבת ביציות? איך אנחנו? אוקיי, אז אם אנחנו מדברים על המסלול הזה שהולך ישר להפריה חוץ גופית, בהפריה חוץ גופית, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להשיג יותר משביצית אחת. בניגוד לגבר שיש לו מיליוני זרעים כל חודש, לאישה יש ביצית אחת כל חודש. ילדת המבחנה הראשונה נולדה מביצית אחת, שעקבו אחריה 24 שעות. וכשהתחלתי לעשות הפריה במבחנה לפני המון שנים, לפני 30 שנה, היו קוראים לנו ב-3 בבוקר, ב-4 בבוקר, היינו רצים אחרי הביצית.
כיום יש תרופות חדשניות, ואנחנו יכולים לקבוע שישיבת הביצית או התהליך של הביוץ יהיה בדיוק בשעה 8 בבוקר, כולם מגיעים טריים, מסודרים, ומוצאים את הביציות בהרדמה כללית קלה, באמצעות מפנר וגינלי, בתוך הנרתיק, עם מחט, וכל הפעולה לוקחת 10 דקות. מוצאים את הביציות, צמים אותם בצלחת. עושים מטשטשים את האישה, נכנסים עם מכשיר של אולטרסאונד, רואים בדיוק איפה ה... ומחברים מחט לאולטרסאונד, המחט כבר מקוילת על המסך של האולטרסאונד, והרופא יכול להיכנס לתוך הזקיק, לשאוב את הנוזלים מתוך הזקיקים, שמתפתחים כתוצאה מהתרופות שאנחנו נותנים, והתזמון של הביוץ. ואז הביולוג, זה עובר למעבדה בתנאים מאוד מאוד קפדניים. הטמפרטורה מאוד חשובה לכל התהליך הזה, התערובת של הגזים, המדיום, מאוד משפיעים על ההצלחה. ואז הם מאתרים את הביציות, מסמים אותם בתוך אינקובטור לנוח קצת, ואז מפרים את הביציות על ידי הזרע. מכניסים את הזרע לתוכו? יש שתי שיטות הפריה, שיטה אחת עם זרע תקין, כי אנחנו אמרנו, אם יש סתימה, הזרע עליו דווקא לא תקין. אז עושים לו איזשהו תהליך הכנה, ואנחנו שמים על כל ביצית כ-50-100 אלף תאי זרע בתנועה. והיה והזרע הוא מאוד חלש, או שהוא אפס. אז צריך לקחת אפילו ביופסיה לפעמים מהשח, לאתר את הזרעים, או שיש לפעמים זרעים ממש בודדים, אז צריך להזריק את הזרע לביצית. זאת שיטה שנקראת להכניס מיקרו... ממש את הזרע נכון, לתוך הביצית. נכון, זו שיטה שנקראת מיקרו-מניפולציה. ואז בניגוד להפריה הרגילה שהטבע בוחר איזה זרע ייכנס לביצית, בשיטה הזו שנקראת בז'רגון של הרופאים וגם הפציינטים כבר איקסי, מכניסים את הזרע לתוך הציטופלזמה, לתוך הביצית, וכ-16-20 שעות אחרי זה אנחנו יכולים לראות כבר אם יש הפריה. וכיומיים שלושה אחרי זה מתפתחים כבר עוברים. בצלחת. אנחנו נדבר על החידושים אחר כך, שהיום אנחנו מתמקדים בזה איך לבחור את העובר הנכון, מי העובר שישתרש יותר טוב. יש עכשיו חידושים מדהימים בשטח הזה, נגיע להם. וזה במסלול הזה שהחצוצרות סתומות, וזאת הייתה ההוראה העיקרית להפריה חוץ גופית כשהתחילה. במשך השנים למדנו באמת לעשות את המיקרו-מניפול... כשהייתה בעיה בגבר, לא היה לנו פתרון. לא היה, כשהיה גבר עם זרע מאוד חלש, היינו הולכים לבנק הזרע. כיוון שבהפריה במבחינה הוא לא היה מפרה. ובשנות ה-90 המוקדמות פרצה טכנולוגיה חדשה של הזרקה של הזרע לביצית. מאוד פחדנו בהתחלה לעשות את זה, פחדנו שזה יפגע בכרומוזומים, בגופיפי התורשה, וכך שזה לקח הרבה זמן עד שהשיטה הזאת אימצו אותה באומץ. והיום יש מעל מיליון ילדים כבר שנולדו בשיטה הזאת. עכשיו, מהי השבחת זרע? זה כשעדיין הזרע הוא קיים. אוקיי, השבחת זרע, כשאנחנו לוקחים דגימה של זרע, אנחנו מסתכלים מתחת למיקרוסקופ, לוקחים טיפה קטנה, אז אנחנו בדרך כלל מתייחסים לשלושה פרמטרים עיקריים. מה הריכוז שלו? כמה מיליוני זרע יש ביחידת נפח? מה התנועתיות שלו? כמה זרעים זזים מהר? וכמה צורות לא תקינות, מה זה נקרא צורות לא תקינות? זרע, יש הרבה זרעים שיש להם שתי זנבות, זרע זה ראש וזנב. אז הרבה זרעים סוחים לו כמו שצריך, בגלל שיש להם ראש גדול. אנחנו רוצים את הזרעים הקלאסיים, השנירים בריאים, טובים. מה שאנחנו עושים בהשבחה, אנחנו לא יכולים להשביח, יש הרבה אנשים שחושבים שאנחנו יכולים פתאום להשביח את הזרע ולשנות אותו. אנחנו לא יכולים לשנות אותו. אבל אנחנו יכולים לקחת ולהפריד היום בטכניקות מעבדתיות את הזרעים שהם זזים הכי טוב. את הטובים מהקבוצה. ואלה שאין להם צורה פתולוגית, ולשים אותם בטיפה קטנה, ואת הטיפה הזאת להזריק ישר בתוך הרחם. זה מעלה קצת את אחוזי הריונות. זה לא דרמטי, זה מעלה קצת את אחוזי הריונות. בואי נדבר רגע על... עכשיו, אני רוצה רגע עוד מילה אחת על הזרעה ולעבור לחידושים. מהי הזרעה? הזרעה היא לא... הפחלת מבחילה. לא, זה כשלוקחים את הזרע שעכשיו שעושים לו הכנה מיוחדת, ומכניסים אותו ברחם, כמובן, ביום של הביוץ. ואז אנחנו מגיעים, איך אנחנו מגיעים ליום של הביוץ? אנחנו, לפעמים, אם יש ביוץ טבעי, אנחנו עוקבים אחריו על ידי בדיקות דם, אולטרסאונד ורוח. היום אפשר לראות את הזקיק שבתוכה הביצית מתפתחת עד שהוא בשל. אנחנו יודעים שהוא בשל סביבות 20 מילימטר, ואנחנו יכולים לתת תרופה בשביל שזה יפקע, או שזה יפקע ספונטנית. היום יש לנו שיטות מאוד מדויקות, גם בגלל ההפריה במבחינה, למדנו לעקוב אחרי הביוץ, ואנחנו יודעים
בדיוק מתי הביוט של האישה, זה היה לא פעם בחודש. כן. ובאותו יום של הביוט, אנחנו עושים את ההכנה הזו של הזרע ומזריקים לרחם. אנחנו לוקחים את הזרע ומזריקים אותו לתוך הרחם. עכשיו, מה עם החידושים שישנם לאחרונה? נשארו לנו דקותיים. החידושים שהולכים להתפתח בעתיד הקרוב, הם פשוט חידושים מדהימים. וזה בעיקר אבחון של העובר. אנחנו ראינו, מכניסים עוברים לרחם, הם לא נקלטים. כשנשארים עוברים עוטפים עלו, אנחנו מקפיאים אותם, ובהקפאה לאו דווקא תמיד יש לנו את אותם אחוזים, חלק מהם לא שורדים את ההקפאה. ואחד הדילמות זה מי מהשמונה עוברים פה יש לו את הסיכוי להיכנס להיריון. יש לי בצלחת שמונה עוברים, אני צריך להחליט מי יזכה בלוטו. השיטה היום זה להסתכל עליו מבחוץ, איך הוא נראה, כמה תאים עלו, הוא צריך להתחלק לשתיים, ארבע, שמונה. מסתכלים איך התאים שלו שווים, מגורגרים וכו'. ועכשיו יש התפתחות של שתי שיטות סופר חדשניות. אחד מהם הוא פולשני, והשני הוא לא פולשני. כמובן אנחנו מעדיפים לא פולשני. הפולשני זה שלוקחים ביופסיה מהעובר ובודקים את הצ'יפ הגנטי שלו. היום אפשר לבדוק את הצ'יפ הגנטי. אפשר לקחת תא אחד או שניים מהעובר עצמו. ולבדוק מתוך השמונה עוברים, אצל מי ההרכב הגנטי התקין ביותר. את זה אנחנו עושים כשישנם מחלות גנטיות שאנחנו רוצים לבדוק. אבל היום מדברים שגם בהפריה במבחנה בעתיד יכול להיות שיהיה אפשר. עדיין לא מדובר על פרקטיקה יומיומית. לפחות לא בארץ, יהיה אפשר להחליט מתוך השמונה על ידי ביופסיה מי כדאי להכניס לתוך הרחם. זו טכניקה שכבר ניסו, אבל עכשיו היא השתפכה. יש בעיות אתיות עם העניין? אין בעיות אתיות עם העניין. אין בעיות אתיות, כיוון שכרגע יהיו בעיות אתיות, כיוון שכרגע אנחנו רק רוצים לראות את ההרכב הגנטי. בעתיד באמת נדע אם יש לו עיניים כחולות וכולי. עיניים כחולות, אם זה זכר או נקבה, אז יבצעו בעיות אתיות. אם הוא היפראקטיבי או לא היפראקטיבי, אוקיי. השיטות הלא פולשניות, זה מה שפה על המסך, זה אינקובטור חדשני, שיש את זה מתוך עשרות אלפי יחידות בעולם, יש את זה ב-10% מהיחידות. כן. באינקובטור החדשני הזה, אנחנו מכניסים את העוברים ומצלמים אותם 24 שעות. היום אנחנו מסתכלים עליהם פעם ב-20 שעות, פעם ביום. ממש קורה היום, את מוציאה את הצלחת, את מסיים אותה מתחת למיקרוסקופ ואת מחליטה. נכון. פה יש צילום ואת יכולה בלי להוציא את הביצית מהאינקובטור. עושים אחרי מעקב מה שנקרא, ואח הגדול. כן. ואז מסתבר היום שיש אלוגריתמים וכל מיני נוסחאות לראות איזה עוברים, איך הם התנהגו ומי מהם הביא הריון. התחילו את זה בצורה מאוד אינטנסיבי הספרדים. ולשמחתנו, הגיע לארץ גם המכשיר הזה, שהוא מכשיר מאוד יקר. כן. ואנחנו בהחלט נוכל להשתמש במכשיר הזה ולבחור את העובר הנכון. זה יעלה את אחוזי הריונות משתי סיבות. קודם כל, העובר לא יוצא מהאינקובטור, הלא חזור, הוא רגיש לטמפרטורה. כן. עצם העובדה שהמכשיר הזה קיים כבר יעלה את אחוזי הריונות. ובנוסף לזה, לא רק יהיה לנו בעיתוי מסוים הסתכלות עליו, אלא נוכל לבחור איך הוא יתנהל. אין שום הבדל, אני מניח, בין אלה שהם יותר בהירים ואלה שהם יותר אדומים. לא, זה רק עניין של צילום. אבל משהו מדהים, מה שהולך להיות, זה שמסתבר, הייתי עכשיו בכנס, ויש עכשיו כמה ניסיונות בעולם, דיווחים חדשניים, ממש ממש חמים מהתנור, שיהיה אפשר בתוך הסביבה של הנוזל של העובר, הרבה שנים מנסים למצוא בנוזל של העובר מה הוא שולח לשם. פרוטאומים וסוכר וכל מיני גורמים, אבל עכשיו מסתבר שהוא גם יש שחרור של מולקולות קטנות של DNA, free DNA. ואז אפשר לראות. ואז אפשר יהיה לדעת על העובר המון, כמו בניקור משפיר שיודעים על התינוק, אבל בצורה לא פולשנית. ואז כבר יתחילו הבעיות האתיות. תודה רבה לפרופסור מרתה דירנפלד. אנחנו רוצים עכשיו לפרסומות, ואחריהם נדבר איתכם הצופים ונענה על שאלות ששלחתם אלינו. כבר חוזרים.